של החברות הישראליות, כדי לצמוח צריך גם משבר גדול, או שיש איזושהי הסתכלות אחרת יותר אופטימית על הדבר? אני חושב שראינו חוסן משמעותי מאוד של החברות הציבוריות בשנתיים האחרונות, בזמן שישראל באירוע מלחמתי מגדילה גירעונות, מגדילה חובות, תוצאות פנומנליות של החברות הציבוריות. זה נובע גם מהתייעלות וניהול נכון, אבל גם, צריך להגיד, אוזלת יד של המדינה לטפל ביוקר המחיה, עליית מחירים גורפת כמעט בכל הסיגמנטים, ואנחנו רואים בגדול עסקים כרגיל בחברות הציבוריות. אגב, יש אינדיקציות גם משוק אגרות החוב הקונצרניות שמעיד על חוסן משמעותי. אני רוצה רגע להגיד מילה על הותרת הדירוג של מודי'ס. אפשר לדבר? בטח, בבקשה. תכף נגיע לזה בהרחבה, אבל בבקשה. כן, אז אני חושב שזו הידיעה אולי המרכזית של ה-24 שעות האחרונות, שמודי'ס, הסוכנות דירוג היותר ניצית כלפי ישראל, מותירה את הדירוג של מדינת ישראל בטריפל בי 1 אופק שלילי, למרות השיפור שנראה מהצד כאילו יש איזושהי ירידה ברמת הסיכון של מדינת ישראל. מודי'ס מדברת גם על גידול בגירעון, גם על הפסקת אש שברירית, ויש חוט מקשר בין ההחלטת ריבית של מודי'ס, בין החלטת הדירוג של מודי'ס, לבין החלטת הריבית של בנק ישראל אתמול, שנוגעים בערך באותן נקודות. סיכון מדינת ישראל עדיין נמצא פה, למרות שאנחנו רואים עט ירידה